ברוכים הבאים, נועה סרטון של קייפי מיינקראפט, אני דו, והיום, לאור הביקוש שהיה בסרטונים של הרדסטון, של המלאכים, של תבנה דלת, תבנה דלת, תבנה דלת, תבנה דלת, אני יודע שהיה עוד דברים ואני אעשה אותם, לא אמרתי שאני לא אעשה, אבל בגלל שהיה הרבה אנשים שרצו דלתות, אז אני פה בניתי הרבה דלתות, הכל שלי, אני בניתי לבד. מ-3-3 עד 7-7. כן. אז אני אראה לכם איך הכל פועל אחד אחד, ואתם בתגובות תרשמו לי איזה דלת אתם רוצים שאני אעשה עליה טוטוריאל. אל תרשמו לי את כולם, כי זה יהיה ממש... כאילו, אם אני רואה שהרבה אנשים רוצים את ה... אם נגיד הרבה רוצים 3-3 והרבה רוצים 6-6 למשל, אז אני אעשה קודם את ה-3-3 ואז אני אוציא את ה-6-6, בכיוון שזה הרבה יותר... פשוט וקל לפי המדריך של הרצון, אני לא אתחיל משהו שקשה יותר מאשר משהו שקל יותר. כן, אז בואו נתחיל עם ה-3-3. אתם רואים שזה 3-3, נסגר ונפתח מהר יחסית, מאוד קטן, אין פה משהו מיוחד. כן, 4-4, מאוד מהירה דווקא. כן, גם פה אין פה הרבה דברים מיוחדים, טיפה לייאוט מוזר לפיסטונס אני יודע, אבל זה בגלל שהדלת הזאת תהיה מהירה. פה מתחיל לקבל הרדסטון צורה הרבה יותר קשה, הרבה טריקים, ופה מתחיל הקטע של הריוז שאני אדבר על זה בפרקים אחרים יותר, של להשתמש בכמה דברים שבנית פשוט עוד הפעם כדי לחסוך מקום, זה שימושי ביותר. כן, עוד פעם אפשר אם אתם רוצים, זה לוקח לזה טיפה יותר זמן לפתח כי זה כבר דלת מסובכת יותר, גם סוג של די מהירה כזאת. והשש על שש גם כן טיפה יותר איטית, אבל גם נפתחת די מהר כאילו יחסית לדלת הזאת. ונראה את זה עוד פעם אפילו אם אתם רוצים. והשבע ושבע שנמצאת ממש פה מימין, זאת היא הדלת האחרונה שבניתי, שדלת הכי קשה שבניתי בעצם עד היום. אני השתמשתי פה בטריקים שלא הייתי מאמין שאני הצלחתי בעצם לקבל את הדלת הזאת בסייז, כאילו בגודל הזה. בעיקר היה קשה הלמטה, אתה צריך להפעיל פיסטון טייפ שתכף אתם תראו. רק שתדעו שהדלת הזאת ממש דרפית, זאת אומרת שהרבה פיסטונס שלא צריכים לזוז, למשל בצדדים בעיקר, נפתח ונסגר, אוקיי? אז זה בעצם הסגירה והפתיחה. אתם תראו שצד שמאל כל שנייה יפתח ויסגר, כי ייסגר. ועכשיו בעצם הפיסטון טייפ, זה מגיע לשלב הזה, שאתם תראו רדסטון בלוק מתהלך לשם, אתם רואים אחורה, ועכשיו הוא מרים את הפיסטונס אחד אחד וזה מתחיל לחזור למטה. ועכשיו הלמעלה בעצם ריוז, כמו שהסברתי לכם קודם. כן, נראה את זה עוד הפעם, סגירה. כן, ואנחנו נראה את זה עוד הפעם. עכשיו הפיסטון טייפ, אתם יכולים לראות שיש פה רדסטון בלוק ולמעלה עוד הפעם. אז כן, זה היו חמשת הדלתות, מ-3-3 עד 7-7, 1-3-5, כן, זה 6, סליחה, לא, 5, סליחה, צדקתי, הרגע זה היה לי מוזר. אז כן, אם אהבתם את הסרטון, תשאירו לייק, תעשו סאבסקרייב, תרשמו לי בתגובות איזה דלת אתם הכי רוצים לבנות, כאילו שאני אבנה. 5-5 אני בניתי פעם, גם 4-4 וגם 3-3, אבל אלה דלתות הרבה יותר משופרות, הרבה יותר מהירות. גם 6-6 בניתי, אבל היא הייתה ממש איטית. כן, אז אלה הדלתות החדשות שבניתי לא מזמן. הרבה יותר מהירות, הרבה יותר קטנות,
שימושיות, וזהו, אתם משהו בתגובות, איזה דלת אתם רוצים, ונתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.